רוצה לשאול שאלות. חיים, אתה דיברת על הנושא הזה שכאילו שבשנות ה-70, אז בעצם החברה החרדית הלכה ונהייתה יותר מגזר, בעצם הלכה לגור בערים נפרדות, יותר מערכת החינוך שלו, יותר הסתגרה. צריך להגיד, וגם הציבורות הלאומיים ועוד ציבורים במדינת ישראל, צריך אולי להוסיף פה שזה לא היה, זה לא רק, כאילו, לסיפור הזה יש שני צדדים, זה לא היה רק סיפור של החרדים רצו להסתגר, המדינה מאוד נהנתה מזה, זה הולך יד ביד עם הפרטת מדינת הרווחה, כשהפיצוי בעצם, כי ברגע שהמדינה מסירה את אחריותה מהמחויבות שלה לחיים של האזרחים, כאילו הולכת ומסירה את אחריותה, אז צריך איזשהו מנגנון פיצוי. ומנגנון הפיצוי זה המנגנון של המגזריות, שבעצם אוקיי, קחו את הכסף, תעשו איתו מה שאתם רוצים. וזה בעיקר, רואים את זה בציבור החרדי, בעיקר בסיפור של מערכת החינוך, של הנושא הזה של אתם מנהלים, המדינה כן נותנת את הכסף, אבל פשוט לא מעניין אותנו מה קורה שם. עכשיו, הגישה הזאת, של, אני חושבת שהרבה שנים המדינה התנהלה בתוכה, של הבסדר שהחרדים יעשו מה שהם רוצים, ואנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים, אל תפריעו, כאילו בואו לא נפריע אחד לשני. דבר ראשון, יש לה מחירים מאוד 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 כבדים, אנשים משלמים מחיר. כאילו המדינה מתייחסת, ההתייחסות הזאת כאילו זה משהו, איזה שבט שכאילו משהו, בתוכו יש בני אדם שמשלמים מחיר, שהמדינה הסירה את האחריות. זה דבר ראשון. ודבר שני, זה חוזר כבומרנג. כי כל תהליכי ההקצנה שקורים בתוך הערים, כאילו אם נגיד למדינה לא אכפת, או לכם, או לנו, לא אכפת מזה שיש הדרת נשים באלעד, בבני ברק ובבית שמש, או מזה שיש אפליה באלעד, כאילו, או מכל הדברים שקורים שם, ולנו לא אכפת, אז דבר ראשון זה פתאום נהיה נורמה, ודבר שני זה פשוט חוזר לתוך ה... זה פשוט בא אלינו אחר כך כבומרנג גם לתוך תל אביב, וגם לתוך הצבא, ונכון שמצד אחד מדינת ישראל הולכת ונהיית הרבה יותר חילונית, וכמו שגם אמרתי, יש הרבה יותר תמיכה בנושאים שהם כאילו חילוניים וליברליים, אבל בנושא אחד אני חושבת שיש התדרדרות חמורה, וזה בכל הנושא של הדרת נשים, ולא רק הדרת נשים, אלא של הפרדה. כאילו בכל הנושא של הפרדה בין המינים, של להכניס את ההפרדה ליותר ויותר, יותר ויותר לתוך המרחב הציבורי, כאילו השבת כבר לא מעניינת אף אחד, באמת, החרדי פשוט לא מעניין. אני צריך להבין משהו, זה לא מעניין, כי זה גם באמת לא מעניין, כאילו, אנחנו בתור אנשים שאומרים שבת הם מיעוט. אז אתה רגיל שלא שומרים שבת, זה לא משהו שמזיז לך. אבל בסדר, אז מישהו נוסע בשבת, זה לא באמת מזיז למישהו. אבל הנושא שהוא מאוד מאוד חזק, אחד הנושאים החזקים בציבור החרדי וגם הציבור החרדלי, זה הנושא של ההפרדה במינים, זה היה כאילו באמת בראש סדר העדיפויות. כאילו המצווה הכי חשובה בתורה, למרות שזה בכלל לא מצווה, אבל... והנושא הזה, על זה פתאום, אז עכשיו על זה נלחמים. אז לא נלחמים על השבת, אז סבבה שכל המדינה תחלל שבת, אבל אנחנו בכל מקום שאנחנו נכנסים, אנחנו נכניס את ההפרדה לתוך המרחב הציבורי, והצבא זה אחת הדוגמאות הנוראיות של הסיפור הזה. ואני עוד פעם מרגישה שעוד פעם יש פה ויתור. כאילו, אנחנו, הציבור החילוני מוותר. וזה עוד משהו שתמיד חשוב לי להגיד במקומות האלה. צריך להבין שהצד השמרני במדינת ישראל, והצד שרוצה את ההדרה ואת ההפרדה, ושרוצה שאם הוא מסתכל לך, אנחנו רוצים שמדינת ישראל תיראה, ככה רוצים. היום זה אקדמיה נפרדת, מחר זה בתי חולים נפרדים. יש אנשים במדינת ישראל שזה מה שהם רוצים, לא רק יהודים דרך אגב. יש קבוצות גם ערביות קטנות שאולי לשם הם חותרים, אנחנו רואים את זה במדינות ערב. אז לשם הם חותרים ויודעים לעשות את המלחמה שלהם, אנשים חזקים פוליטית, ממסדית, הם יודעים לעשות את המלחמה שלהם, והם עושים אותה. ואני לא חושב, והבעיה זה שאני כל הזמן רואה אנשים בתוך הציבור החילוני, ולפעמים זה מגיע מתפיסה רב-תרבותית, מתפיסה של ליברליות, מכל מיני תפיסות כאלה, תפיסה שלא משנה, העיקר שישתלבו, העיקר שישתלבו, אחרי זה נטפל בזה עוד כמה שנים, אז בסופו של דבר אתם נלחמים את המלחמה של הרבי מגור. עם כל הכבוד, הרבי מגור לא צריך עוד חיילים. ואני אומרת, אנשים, שכל בן אדם יחשוב עם עצמו, איך אני רוצה שהמדינה הזאת תיראה? ואם מבחינתכם, הפרדה מגדרית זה משהו נוראי, אז תילחמו על זה. בכל הכוח, וגם בחקיקה, וגם בפוליטיקה, ותדרשו את זה מהפוליטיקאים, וגם בכל מקום. כי זה באמת מאבק. המאבק על המרחב הציבורי, בנושא הדתי, זה המאבק המרכזי, וצריך להיאבק אותו.